נו, את ובן גביר מוכנים לנשב? ברור. מה קורה, אריאל? יש כבר בת זוג לנשף? מה, אחי, הבאתם משהו טעים היום? די, עזבו את זה. בן, תעזבו אותו. מה הוא עושה לכם? די, אל, בלי להם, מה אכפת לך? וואי, אחי, אז דרמה. נקת הפעם. די, נו, תחזירו לי את זה. בן, נו, הבנו את הבדיחה. סתיו, תרגיע את הדרה שלך. כן, סתיו, תרגיע אותה. תעזבי אותי. מה קרה? רוצה ביס? אריאל, היי. היי. למה את יושבת ככה בחוץ? סתם, שכחתי מפתח ואמא שלי באה רק עוד שעתיים. אם בא לך, את יכולה לבוא אליי. באמת? כן. אוקיי. תגיד. אתה בא לנשף בשבוע הבא? יהיה כיף, קודים, מוזיקה. לא יודע, את יודעת, זה פחות הקטע שלי. את רעבה אולי? יש בלילה של פנקקים במקרר מאתמול. בא לך? כן, מתאים לי. לעזור לך? שם יש צלחות והסיכום פה, אוקיי? נו, איך? מעולה. כן? ידעת, לנכים זה יוצא יותר טעים. פגר. אופס, סליחה, התכוונתי. זה בסדר, זה בסדר. יא, הולכת על שתיים. היי, איזה כיף שבאת. תקשיב, הצלת אותי. אני לא יודעת איך היית עושה את זה עם בן. את רוצה שנתחיל לעבוד? כן. אוקיי, אז אני לכימיה ואת לביולוגיה? אני יודע, גם אני. תקשיב, אני ממש מצטער על מה שקרה אתמול. אנחנו בסדר, לא? אני אלך להביא את הספרים. רגע, בן. תקשיבי טוב. אני יודע שנפגשת עם יעל. זו פעם אחרונה שאתה מתקרב או נושם לכיוון שלה בכלל. תעוף ממני, חתיכת אידיוט. היא בכלל לא לרמה שלך. יעל? אל תתקרב אליי ואל תיגע בי, זה נגמר. מה קרה? מה נגמר, יעל? מצטערת, אני לא יכולה להיות עם מישהו שחושב שאני הבובה שלו ולא שם על אף אחד.
חתיכת בולשיט, חתיכת אידיוט. מה את מוצאת בנכה הזה? מה, אני צריך כיסא גלגלים כדי שתראי אותי? תראה מה נהיה ממך. לכי, לכי לאריאל הזה שלך. מצאת את הספר? עזבי אותו, סתם ארס. האמת שיהיה לו רבע מהאיקי שלך. אני לא יודע, אני לא בטוח שכדאי. טוב, נו, השיר הזה חייבים. Feeling my way through the darkness. Guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end. But I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me.